כן. הוועידה של פריז, 70 אומות מתכנסים, 72 אומות. המילה גוג ומגוג בדיוק כמעט 70. אם אני יכול לצרף את הכולל, אז יצא גוג ומגוג בדיוק 72. עם הכולל גם כן. אז יצא, זה לא סתם 70, 70 גוג ומגוג. בדיוק, המילים גוג ומגוג זה גימת רשיבים, בדיוק, ואם אני נוסיף את הכולל, אז יצא 72 מדינות מתאספות היום בצרפת. המילה צרפת בגימת ריאה בית משיח. בית של משיח. בית משיח. למה? נכון שתחילת היהדות האשכנזית, שהיא צריכה לגמור את התיקון של ההיסטוריה, התחיל בצרפת. ושם היה, האיש הגדול היה, רבי גרשון, איך קראנו לו? מאור הגולה, כאילו הגולה עירה. שם התחילה הגולה לעיר. איזו עיר? רבינו גרשון מאור הגולה היה בצרפת. באיזו עיר? באיזו עיר? אני שכחתי את העיר, לא משנה. בצרפת, אני בדקתי את זה בוויקיפדיה, הוא בצרפת היה. בגוגל, שאלתי את זה בגוגל, בדקתי איפה הוא היה. הוא היה בצרפת. צרפת התחילה היהדות, אנחנו יודעים הרי מהראשונים, רבותינו הצרפתים קוראים לרש"י ותוספות. ולא רק זה, התורה גם כן עוברת דרך צרפת, אנחנו רואים. הדף של כל דף מראה, מלמד אותנו את כל ההיסטוריה. איך? המשנה זה ארץ ישראל, המפרשים של הגמרא זה תלמידי רבינו הקדוש, שמואל ורב התחילו את המוראים, אם אתה מכיר את ההיסטוריה. ארץ ישראל זה עובר לבובל, דרך מי? רבי שמואל שתלמידים של רבינו הקדוש. אחר כך זה עובר לצרפת, רש"י ותוספות, ורבנים הספרדים מפרסמים אותם רק בסוף המסכת. כי התפקיד הסופי של ההיסטוריה זה רבני צרפת, אבל היום איפה מפרשים את הגמרא? הפירושים החדשים של דורנו, איפה הם נעשים? ירושלים. אז התורה חזרה הביתה. חזרה הביתה. לצרפת יש לתפקיד גדול, כי היהדות אשכנז, זה נקרא צרפתית. אשכנזית, זה היה התחיל בצרפת. לכן בסידור, נשים לב מה שבסידור האשכנזי כתוב, אור חדש על ציון תאיר, מה שאין לספרדים. אין להם לספרדים, אור חדש על זה, אין. אור חדש? לא, וגם אין להם מלחמות, כי מלחמות עושים אשכנזים תמיד את כל המלחמות, לא רק השמונאים שהיו בארץ ישראל. ויהודי אירופה זה יהודים שעלו מבובל, עם איזו הסופר, והם נתגלו על ידי רומי. סימבולי, יש דבר סימבולי מאוד מעניין. כשהכרזת המדינה באום הייתה, לאן הלכו היהודים של רומא? כשבאום הכריזו לתת לנו זכות לבוא לארץ ישראל, מה עשו היהודים ברומא? הלכו לשער טיטוס. עברו משם לכיוון ירושלים, אמרו טיטוס טיסוס, אנחנו הולכים הביתה. וגם היה קריקטורה נפלאה. היהודים הורידים את המנורה מהשער של הניצחון של טיטוס, הולכים את זה הביתה. סמל של מדינת ישראל באמת זה המנורה הזאת, כאילו לקחנו אותה הביתה חזרה. אבל אלה סימנים של אחרית הימים. פה בדיוק 70 עמים, כדאי שתשים לב לטילים של יוזיין לחודש. היום אני אסתכל, מי שאומר טילים שלי, את הטילים, אני אקרא לך את הטילים. הטילים של יוזיין לחודש, הרי זה מחולק לפי ימים. הטילים של יוזיין לחודש, זה גם מעניין. אני אקרא לכם את הטילים. כדאי לראות את זה, כי זה מעניין. תכף אני אעבור עוד על נסביר את זה יותר. שיר מזמור לאסף. אלוקים, אל דמי לך, אל תחש ואל תשקוט כן. קינא אויביך ימיון ומשנאיך נשאו ראש. על עמך ירימו סוד והתייצרו על צפניך. אמרו לכו ואחריד הם מגוי ולא יזכר שם ישראל עוד. כי נעצו עליך לב יחדיו, עליך ברית יחרותו, עלי אדום וישמעאלים. מואב והגרים, גבל והמון, המלך, פלשת עם יושבי צור. גם אשור נלווה עם מים, היוזרו על בני לוצא, לעשה להם כבניין, כסיסה, כבין מנחל קישון. זה אחד. האום, זה המשך של מה שהיה באום לפני כמה שבועות. מה זה? המשך של מה שהיה באום. מה
ארגון אמות המידה. זה אותו עניין? אותו עניין. יש לנו כאן את קרי, כתוב אם תלכים לו בקרי ולכתים לכם חמת קרי. אובמה נמצא בדילוגים בגוג ומגוג. הוא עושה את כל העסקים האלה ביחד. אתה זוכר שהראינו לכם שדילוגים של שבע אותיות מהמילה נשיא. כן, אבי הבן. ביחס כלמת חץ יוצא שם שאתה סופר שבע אותיות יוצא אובמה. בדיוק בפרשה של גוג ומגוג. בדיוק, ועכשיו יש עמים בדיוק נספים שם. הם רוצים לעשות זה נגד, לקשור את הידיים של טראמפ. על כל פנים, בואו נקרא מה הולך כאן. אני אקרא לכם ישעיהו ונקרא כמה פרקים בתנ״ך שמדברים על זה, כדאי שתשים לב. כתוב כך. מסע דבר השם על ישראל, נאום השם, נוטה שמיים וארץ, ארץ יוסד רוח אדם בקרו. הנה אנוכי שם את ירושלים ספרה לכל העמים סביב, וגם יהודאים מצאו על ירושלים. טראמפ רוצה להעביר את השגרירות שלו לירושלים, ועל זה הם יוצאים למלחמה. הנה אני שם את ירושלים ספרה לכל העמים סביב, וגם יהודאים מצאו על ירושלים. והם עושים את ירושלים אבן מהמסע לכל העמים. כל עומסי עשרות יסרטו ונשאו עליה כל גוי הארץ. ומשיע השם את יעולי יהודה כראשונה למעלה רגעת פעד ודוד תפארת ירושלים על יהודה. באים ויגן השם בעד יושב ירושלים. אני אשאל בהם באים וכדוד ודוד כאלוקים. והיום הוא משמיד את כל הגויים בירושלים. זה אחד. ביואל יש גם כן פרק. ואז יצא מה שיצא שם. כתוב כך. ביואל פרק ד' כתוב. וידעתם כי בקרב ישראל אני ואני השם אלוקיכם אין עוד לבוא השם לעולם. כי הנה בימים ההם מהבית היה אשר השיב שבות יהודה והיה כל אשר יקרא בשם השם ימלט. כי בהר ציון וירושלים תהיה פליטה כאשר אמר השם בשדה מה שקורה. כי הנה בימים ההם בעת היה אשר שבות יהודה וירושלים קיבצתי את כל הגויים והורדתי מהם עמק יהושפט ונשפטתי עמם שם על עמי ונחלתי ישראל אשר פיזרו בגויים ואת ארצי חילקו. כל הכנס עכשיו זה ששתי מדינות לשני עמים. להחליט החלטה סופית שיש מדינה פלסטינאית נגד מדינת ישראל. ועל עמי ידעו גורל ויתנו ילד בזונה וגם אתם ליצור בסדרון כל גבילות פלשת. כתוב כאן גבילות פלשת. זה מזכיר לנו פלסטין, כן? פלשת. הגמול אתם משלמים לגמול אל רע, מהרה אשיב גבולכם בראשכם. קראו זאת בגויים, קדשו מלחמה, עירו הגיבורים, יקשו, יעלו כל אנשי מלחמה, כי איתו יצאים לחרבות, ונרצאים למחים. יהיה כתוב ככה, יאורו ויעלו הגויים אליהם עמק יהושפט, כי שם השם ישפוט את כל הגויים מסביב. והשם מציון ישאג, וירושלים ייתן קולו וראשו שמיים וארץ, והשם עשה לעמו מעוז לבני ישראל, וידעתם כן יהיה השם אלוקיכם, שכן בציון הר קודשי, הייתה ירושלים קודש, ודברים לא יעברו באות, דברים לא יעברו באות. זאת אומרת ככה, מצרפת היה כמה דברים מעניינים. הרנסנס שבר את הכלא הקתולי בעולם. משם בא אחר כך חופש ליהודים, האמנציפציה. אחר כך היה שם משפט דרייפוס, שהיה אנטישמיות גדולה, וזה הביא דווקא את הציונות שהיא לארץ ישראל. וגם כן, עכשיו כנראה זה התפקיד שלהם, בתשנ"ח, בהתחלה הצרפתים היו נגד להצביע בשביל ישראל,
ארץ ישראל, ואחר כך בסוף הם כן הצביעו. כן, בצרפת. הם כן הצביעו בסוף, בעד. מה, הם נגד? לא, הם היו בהתחלה נגד, אז לאו בלום היה פעם ראש ממשלה יהודי שם, הוא השפיע עליהם להצביע בעד. ולכן היה מחיאות כפיים גדולות באומה, אז דווקא כשצרפת הצביעה בעד, היה מחיאות כפיים, כי אם היא הייתה נגד, אז כנראה זה לא היה עובר, כי יש לה זכות וטו. אז לכן היא צריכה לחזור בה. היא אומרת, ביקר מוישך, לא. בהתחלה הגויים יעזרו לנו לתת ישראל. צרפת עזרה לנו במלחמת מבצע סיני. מבצע סיני היא לחמה יחד איתנו נגד נאצר. ב-56, אתה יודע שהיה מלחמה פה בארץ. הצרפתים לחמו איתנו ביחד, אנגליה וצרפת לחמו איתנו נגד נאצר. אחר כך היה ששת הימים הנשק היה צרפתי. זה חלק מהגאולה שקיבלנו את ירושלים, עם נשק צרפתי הכל. עכשיו הם צריכים להתחרט בהם, כך הוא אומר, כדי להביא את המשיח. זה התמונה להיום. התמונה למחר אני עוד לא יודע, אבל אני יכול להגיד לך מה שיכול להיות פה פנטסטי, התמונה למחר. בשביל זה כדאי להביא את החומש בראשיס, יש לך פה. כדאי לך להביא את החומש בראשיס, אם אתה רוצה להבין מה יכול להיות מחר. ‫אמרה שתביא חומש ממרה שלך. ‫אומר השם, ‫אמרה ידעה כי הראשונה... ‫-לא, לפני זה. ‫ויאמר אליו אני השם, ‫אשר סתיר המרכזים ‫לתת לך את הארץ הזאת לרשתה. ‫כן, אוקיי, אז... ‫המילים מרכזים זה... ‫-ויאמר השם אלוקים אליו ישן. ‫ויאמר אליו, ‫קחה לי עגלה משולשת, ‫עז משולשת, ‫עז משולשת וגזל. ‫ויקח לו כל אלה ויתר ותר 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 ‫לקרע ויתר ציפור לו בתר. ‫וירד עית על הבגרים וישב את אברהם. עד כאן. עכשיו אנחנו ראית צריכים לראות את רשי. ראשית כל, לפני רשי אני אראה לך כאן, המילים מרוכזים. איזה פסוק? את כל הפסוקים, אנחנו נתחיל כאן. רשי על הפסוק, עגלה משולשת, ואיזה משולשת, והיה משולש. אוקיי, איזה טס. תקרא את הרשי שם. השלוש העגלים. רמז לשלוש הפרים, פר יום הכיפורים. פה מדבר, הזכות שלנו זה קורבן. העלם דבר, העלם דבר של ציבור. של ציבור. פה מדבר על הקורבנות, דיני הקורבנות, זה פירוש אחד, פירוש שני מה הוא מסביר. איז משובשת, רמז לסגיר. הכל הוא מדבר על הקורבנות, עדיין זה על הקורבנות. ואייל השנש. איש, השם, זה הכל קורבנות, אבל תראה, תמשיך הלאה, תקפוץ קצת טיפה הלאה. ויבטר אותם, חלק כל אחד לשני חלקים. אבל תקפוץ קצת עוד טיפוש, אני אגיד לך את זה. מארבע מלכויות. זהו, שם. ואיפה זה? ארבע מלכויות. יש... מלכויות, איפה זה? קודם כל אגיד לך את הגימטריה של מרוכזים. תסתכל את המילים מרוכזים, של סדיר מרוכזים. מרוכזים יוצא את ידי הגימטריה מעניינת, בדיוק. זה ממה? מרוכזים, המילים מרוכזים, יוצא השואה באירופה בדיוק. כאילו, אותם כבשנים שהיה, כמו שבו מבינו, נזרק לכבשן האש, לכן קיבלנו את ארץ ישראל, אז בזכות זה מסירות נפש. הקורבנות שלא עלינו, מה שקרה באירופה, אז יוצא השואה באירופה, בגימטריה. עכשיו תראה, אז קראת את ה... פה זה לעת, סיפור ובתר. כפי שהאומות עובדי הכוכבים נמשלו לפרים ואילים עשירים, שנאמר סבבוני פרים רבים וגומר. האיל אשר ראית בעל קרניים, מלאך פרס, הוא אומר הצפיר, וסעיר מלאך יוון, וישראל נמשלו, ובן היונה שנאמרו, היונתי המחבבי, ולפיכך, בתר הבהמות, רמז על עובדי חוקבים,
קלים והולכים בארץ ציפור, לא דקה במשיה ישראל קיימים גלן. וירד העית, תמשיך הלאה. כן, נעית. הוא עוף על שם שהוא עת ושואף על הנבלעות לטוש. לטוש. לטוש עלי אוכל כמו ותעת אל השלל. זה פסוק. ראית, ותעת אל השלל, כמו שכתוב, כן. תקרא את סוף הרשי שם, כן. על פיגרים, על... לא, וישב אותם אברהם, על הקטע הזה, וישב אותם אברהם. ישב, ישב, לא לשון נשיבה, הפרחה כמו ישב רוחו, רמז שיבוא דוד בן ישי, וקלותם, ואין מניחים אותו מן השמיים, עד שיבוא מלך המשיח. כל פעם הזה, בישב, איזה מילה? בישב, בישב. וירד העד על הפרדים, וישב אותם אברהם. אוקיי, זה בישב. אוקיי, לשון נשיבה והפרחה. השאלה ככה, יש פה שאלה בפשט. אתה אומר, בא העית אחד, אז מה זה וישב אותם אברהם, לשון רבים? זה ככה, נכון? כן, אבל מה זה אותם? היה צריך להגיד וישב אותו. אז אפשר היה לפרש אותם הכוונה, אותם הכוונה על הבגרים, שהוא הציל את הבגרים ממנו, ואפשר לפרש וישב, יפריח. אז אם כמו שרשי אומר שיישב יפריח, אז זה הולך על העית ולא על הבגרים, אז מה זה אותם? אז רוצים להגיד שהעית זה כוונה קבוצה של אחות. זה נבואן? מה? נבואן על האומות. כן, תראה את רשי, זה סוף הרשי. כן, יאבק. יש שישב רחוב רמז שיבוא דוד בן ישי וקל אותם, קל אותם, מבין? הלו? כן, לא, אני בישיבה, מדוע? אני הולך, אני עובר דרך הבר מצווה, באיזה שעה שם הבר מצווה אצל בלדי? אני רוצה לבוא שם לפני שמונה, את חושבת שאני מבוש שם מישהו? שבע וחצי, יכול להיות יש שם מישהו? לא, רק אדם אחד, לא, אני רוצה, לא אכפת לי לבוא לפני הבר מצווה, לפני כולם, רק שלראות שהייתי. כשיש אולם, אז הם באים קודם ההורים או מישהו? טוב, שלום. ויש לשון נשיבה והפרחה כמו ישר בכל רמז שיבוא דוד בן ישי כאותם ואין מניחים אותו מן השמיים עד שיבוא מלך המשיח. עכשיו תסתכל. אחרי שראית את כל זה בוא אני אגיד לך מה קורה. אמרתי לך, כל הוועידה של צרפת זה נגד טראמפ. המילה דונלד בגימטריה היית. כן, דון. איי, בדיוק. נון דלן, נון למד 70. 94, זה אחד. דלן, 94. דלן, דלן, 94. 94 בדיוק. איי, זה... 89. היית? היית. היית. אוקיי, היית. 94. 94. זה דונלד, בדיוק דונלד. הסמל של אמריקה זה היית, אתה יודע? הציפור של אמריקה זה... זה טעות. מה? זה טעות, זה וולצ'ר. מה? זה וולצ'ר, זה היית. היית? בדיוק. עד היום היית הזה הגן עלינו את פני העולם. עכשיו אמריקה בסדר. אז יהיה העית על הפיגרים וישב אותם אברהם. העית בא להציל אותנו מהמאומות. או העית זה משהו חיובי. חיובי. זה היה אמריקה עד היום. עכשיו בדונלד, זה הגימטריה של העית. ודונלד טראמפ ביחד, מה הגימטריה שלו, אתה יודע. זה
אז אני אשיף בן דוד. אשיף בן דוד. למה? הקדוש ברוך הוא קורא גם לקורש. מה זה? קורש גם נקרא משיח. אתה יודע שבתנ"ך כבר אמר השם למשיחי לקורש. קורש גם נקרא משיח. אז כל מי שעוזר לילדים יכול להיות שקוראים לו גם משיח. אם כך, יכול להיות שהם רוצים כעת לעשות נגדו. כל המערכה הזאת, אולי זה יביא את ההפך בדיוק. בשבוע הזה, למה? עכשיו בואו ניקח את הפרשת שבוע. את הפרשת שבוע שלנו. מה הפרשת שבוע שלנו? שמות. אשת קול, אתמול היה פרשת ויחי. מה פרשת ויחי? סיקש לגלוס לסקץ. אנחנו מדברים על משיח. ביקש לגלוס לסקץ. בדיוק עכשיו, למוחרת כל העסק הזה, מתחיל אחרי פרשת ויחי, לקראת פרשת שמות. כתוב ביקום מלך חדש אשר לא ידע את יוסף. מעניין שכנראה, אולי זה כל שנה ושנה ככה, כשהנשיא ארצות הברית נהיה הנשיא, זה נהיה פרשת שמות. מה שהיה לפני 8 שנים זה היה פנטסטי. מאוד מעניין. עם טרומן? לא, עם אובמה. אבל לפני 8 שנים. למה? איפה הלך המקום הראשון? במצרים. בדיוק, עכשיו אני אספר לך על ההיסטוריה. שמעת פעם על מה שאתה שומע מספר לנו היסטוריה. יש מחלוקת בגמרא, את ה... שם בגמרא יש מחלוקת. היה קומל החדש. אחד אמר שמתחשו את גזירותיו, אחד אמר שזה מלך חדש ממש. מה הכוונה? זה דינסטיה חדשה. אוקיי, זה היה דור אחר. יש ראש פרו משל יוסף עדיין ב... זה דינסטיה חדשה, דינסטיה. מה זה? דינסטיה. מה זה דינסטיה? דינסטיה, בלזית. דינסט? דינסטיה. דינסטיה. דינסטיה, כן. אותו דינסטיה, נכון, אבל אותו איש... לא אותו איש, לא אותו איש. בוא נספר לך מה היה. יש שם. בוא נספר לך מה שהיה במצרים. וכנראה יותר מסתבר מה שזה שסובר שזה היה מלך חדש כפשוטו. אני אגיד לך מה היה פעם. במצרים היה דבר מעניין מאוד בהיסטוריה. המצרים הם קושים, אתה יודע, שהמצרים הם קושים, אתה זוכר את מה שרש אומר בפרשת לך לך. אתה ידעתי כי שייפה בפרעה, אתה אומר, עכשיו צריך לדאוג, כי אנחנו באים לארץ של קושים. אתה מכיר את הרש"י שם, שמצרים זה קושים. תגיד, איך זה יכול להיות שהם לא מכירים את יוסף? כולם קושים ויש מלך לבן. איך האחים טיפשים? מה קרה שם? אולי מיישם משהו? אולי יש שנה מיישם משהו? לא. איך זה יכול להיות? משקיים אולי? הוא היה לבן. אדם לבן, איך זה יכול לקרוא? שלא מכירים אותו. יש לי שעון שלי. הייתי חושב שהם מכירים את הקול שלו. אפילו זה שפה אחרת, הייתי חושב ש... טוב, לא יכולו להאמין שזה קורה. קול זה משהו... הם לא יכולים להאמין שזה קרה. קול בולד. לא, הם חשבו כל הזמן שבהלכה לא אמס. הם לא האמינו שזה רציני. אז לכן, אבל זה כל כך בולט. הוא לבן וכולם שחורים. אלא מה? זה גם עוד דבר. למה אם פתאום בא אדם שחכם, מכירים אותו, עושים אותו מלך עליהם? זה כל כך לא הגיוני. אלא מה? אנחנו יודעים שבהיסטוריה של מצרים היה איקסוסים. שמעת פעם על האיקסוס? איקסוס. מה זה איקסוס? עם לבן ששלט על מצרים. או, היקסוס. שמעת פעם. היקסוס. זה היה בזמן יוסף. היה מהזרים. מה? זרים ששלטו על... בדיוק. זה היו לבנים. לכן כשבא יוסף הם סמכו שזה תגבורת שעל ידי זה יוכלו לשלוט על מצרים. זה היה היקסוסים. זה היה היקסוסים. ולכן האחים חשבו שהוא אחד מהיקסוסים. אחר זה בלתי אפשרי להבין איך, השם עיוור את העיניים שלהם, אבל זה היה צריך להיות נס מאוד גדול. אז מה קורה?
כשהקדוש ברוך הוא רוצה לשבד את עם ישראל, תיקח את החומש, תראה מה כתוב שם. אז תבין. ושמות, אני אתן לך את השמות. לא, פה יש לי שמות, אני אתן לך שמות. יש לי פה תנך. תקרא את הפסוק, אז תראה, תבין. רק ככה אתה יכול למצוא את הפסוק, תקרא. היה כמלך חדש המצרים אשר לא ידע את יוסף. חוץ מזה, יוסף זה גמטריה ציון. לא יודע כמה תקרא את הפסוק, דלת. מידע, אוקיי. פסוק ד' דן? לא, לא. פה. ותתצב אחותו מרחוק. לא, לא. ד'? לא, לא, לא. איזה פרק? פרק א' ד'. זה רק דן, נחלי גבי אשר, לא. כן, כן, פסוק ד'. כן, פסוק ד'. דן, נחלי גבי אשר. ויהיה קומן לחדש. לי כל נפש יוצא יעקב. עוד קטיפה, אז תהייתי אולי במספר. תתקדם, תתקדם קצת, תתקדם. בני יוסף בכל אחד וכל הדור הרבום. הנה. ועמד יוסף בכל אחד וכל הדור. הלא, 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 קצת תקפוץ, קפוץ. בני ישראל פרו וישרצו וירבאו ויעצמו מאוד מאוד ותמלא הארץ אותם. ויקם מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. היא אומר, אל עמו, הנה עם בני ישראל, ברוך הוא ראשון. אבל מחכמם, לא בן יבנה, זה כמו הוידע. כמו הוידע. תקרא משהו, אמרו שאתה משתמשך. אבל מחכמם, לא בן יבנה, והיה, כי תקרנה מלחמם, נוסף גם הוא על שנינו, נלחם בנו, עלה בן הארץ. מה פירוש נסב גם הוא על שונאינו? מי זה שונאינו? זה היקסוסים שהם זרקו. היה מרד של השחורים נגד הלבנים. זה היה דבר פנטסטי. אתה יודע למה זה היה פנטסטי? אובמה השחור נהיה הנשיא של ארצות הברית בדיוק באותו פרשה והלך למצרים. הוא ראה שם את התמונות של פרעה ואשתו. הוא אמר, זה בדיוק דומה לי ולאשתי, אם אתה זוכר. כאן אי אפשר לומר... גם מרזן? מה? הוא מרזן? כן. מתי זה היום? לפני 8 שנים בדיוק בפרשת שמות, כן, הלך למצרים. או, למצרים! הלך למצרים. הוא קט מבור עד התמונות. שם במצרים, ברמה זו. וכך. והיה מקומה החדש שלא ידע את יוסף, שלא רצה להכיר בעם ישראל. יוסף זה גמרת הציון, היה נגד עם ישראל. רק שחור, על הלבנים. מעניין שהשבוע זה יהיה אותו דבר, אבל הפוך. לבן חזר, לבן נגד השחור. אני לא יודע מה שכאן יוצא. השם מגיעים אלינו. השם מגיעים אלינו. כן, אז... לא... אם אנחנו ניקח את פרשת הגלגולים, מה שבדור האחרון היה כמה גלגולים מעניינים, אז זה דברים נפלאים. אם נגיד שהוא גלגול של פרעה, אובמה היה גלגול של פרעה, מובן מאוד. ואם טראמפ, כמו שאחר, אחד טוען של גלגול של כורש, אז עוד יותר מעניין. ויש לנו עוד גלגול אחד שזה מושלם. ראשי הנאצים שנהרגו, הוא רומז במגילת אסתר, אתה ודאי מכיר את הסיפור, במשפט נירנברג, שתלו אותם. אתה מכיר את האותיות הקטנות בסרט נאמן. אתה זוכר? כן. אמרו שהם היו גלגולים של הסרט נאמן. כן, גלגולים של הסרט נאמן. אם אנחנו אומרים ככה, אם אנחנו מכירים את פרעות הגלגולים כפשוטו, שאנחנו יכולים להצביע עליהם, אז יש לנו כאן שלוש פרשיות של גלגולים. הסרט נאמן, שאז נתלו, הם אמרו שזה פורים החדש של היהודים. אז כדאי שתשים לב, אחד מהם צעק, זה פורים החדש של היהודים. אז הוא הרגיש כנראה שזה גלגול של עשרת בני המן. אם נגיד שטראמפ גלגול של כורש, כמו שטען הרב קוק מטבריה, אז זה מעניין. ומה זה? הרב קוק מטבריה טען שהוא גלגול של כורש. והקדוש ברוך הוא קרא לכורש משיח. אתה יודע שמי שעוזר ליהודים, הקדוש ברוך הוא קורא למשיח גם כן. אבל כפי שזה, טוב, משיח ודוד זה לא מתאים, אבל המילה משיח מתאים גם לגוי. אתה מכיר את הפסוק בישעיהו? נכון. אז אני אתן לך לראות את הפסוק שקוראים לגוי משיח. פשוט קוראים למשיח.
קורא ממזרח עית, מארץ מרחק איש עצתי. עוד הפעם עית. נשמע, רגע, זה אני לא שמתי לב. איפה זה? ישעיהו. זכרו ראשונות מעולם, כי אנוכי כאל בין עוד אלוקים ובזלו. מגיד מראשית אחית ומקדם אשר לא נעשו, אומר סתק בכל פסי יעשה. קורא ממזרח עית, מארץ מרחק איש עצתי, אף דיברתי אף אביינו יצאתי ועשינו. מה כתוב? מזרח עית. עית, עוד הפעם עית. אז כאן כתוב, שיבוא על בבל יבוא עית. עכשיו צאי מבבל ולכו מכסדים. רגע, איפה זה? לא רוצה, רגע, אני יודע בתנך הרגיל למצוא את זה, פה קשה לי קצת, אבל עוד רגע נמצא את זה. תסתכל. פה זה פסוקים חוגים על כב דלת. תקרא. וכל אמר השם למשיחו, לקורש, כן? כל אמר השם, אמר לקורש, ראוי וכל חפצי, ישלים לימור בישראל, תבינה וחלק תפסר. כה אמר השם למשיחו, לקורש, אשר החזקתי ממנו, לרד ונעל קועים ומתנני מלאכים, אפתח ופתוח, נעב דלתיים עשרים ולמינים. זאת אומרת, לכן אני אומר, אם נגיד ששלושת התמונות שהזכרנו כאן, זה גלגולים של אנשים קודמים, זה מעניין מאוד. אני לא יכול להגיד לך בוודאות, אבל זה מאוד מעניין. בערך, איזה פרק זה בערך? זה פרק מ"ד. מ"ד? מ"ד, זה פרק מ"ד, ומ"ד ומ"ה שם, אבל פה זה שמות שאין פה, אין פרקים. אומר לירושלים תיבנה ואכל תיבסד. לירושלים תיבנה, הרי הוא רוצה להעביר את הקונסוליה של ירושלים וכל העולם רואה פה יש... הוא פעם מה? טראמפ אמר שהוא יביא את הקונסוליה של ירושלים, הוא אומר לירושלים תיבנה. ועוד דבר יש, עכשיו אני אגמור עם זה, ומשפוטים. פרשת משפטים, תקרא את הפרשה הזאת, תבין מה שקרה, שיכול להיות שזה קורה מאוד. זה איפה נמצא המילים הבאים בנשיא, נכון? מה? איפה זה נמצא את טראמפ, את טראמפ? לא. עית, עית, אני אמרתי, עית, זה גימטריה, זה מה שהראיתי לך בפרשת זה עכשיו,
עכשיו פה אני אראה לך פרשת משפוטים, תקרא טוב את הפסוקים, אז תראה שיש כתוב דבר מאוד מעניין. במשפוטים, בסוף משפוטים. כתוב כך. תקרא. מפסוק י' כאן תקרא. פסוק לא. לא הגשנו. אלו מפניך בשנה אחת פן תהיה הארץ שלמה רבה עד החיה שדה. מעט מעט הגשנו מפניכם עד אשר תפרה נחלתה את הארץ. זה מה שקשבוך הוא נותן לנו את ארץ ישראל לאט לאט. שעתי את לגורך ים סוי ועד ים פלשתים ומדבר עד הנער. תצור, תצור. פה יצא בדילוגים טראמפ נשיא ארצות הברית תשע"ז. הכל פה במקום, איפה זה התחיל? טראמפ נשיא ארצות הברית תשע"ז. פה איפה? שארץ ישראל תגדל לאט לאט. הוא אמר, הוא שולח את הנציג שלו, מי זה הנציג שלו, האמבסדור שלו, אחד שמדבר בעד ההתנחלויות. זה מה שרציתי להראות שיש כאן, יכול להיות שהיום זה אחד מהזמנים ההיסטוריים של עם ישראל. מה הקדוש ברוך הוא עושה, אני לא יודע, אבל זה שווה שנשים לב. זה מה שרציתי להראות היום, אולי היום זה אחד מהימים הגדולים. 72 ארצות התעשו. וואי, 72 ו-70. גוג ומגוג אמרתי לך זה 70, בדיוק 70, ואם אתה מוסיף את הכולל גוג ומגוג יוצא בדיוק 72. אוקיי.